נוסעים לוורזאזת דרך הרי האטלס דרומה, ואלה הכפרים בדרך. מול קהל גדול ולפניך אלוקים, מודה אני לך על מעשיך. בראת לי הכל, בראת לי עולם. חלק מהבתים מחמר פה, בית מחמר. שיש לי בזכותך קיים, נושא עיניי אליך למרומי. אנחנו עולים לגובה עד שנגיע לגובה 2200. זה עמקים. אתם עדיין לא במדבר. זה שמרוקו בהגדרה הכללית של המדבר, הקטע הזה הוא לא מדבר הסהרה. אנחנו עדיין באטלס הגבוה. כשנתחיל לרדת את הירידות ונתחיל לראות את וורזאזת באופק, כן אפשר להגיד שאנחנו במדבר הסהרה. צבעוניות, תראו מה זה צבעוניות פה. שלח נא ברכתך, או אלוקים, ברכני ותן לי כוח לדעת להבליג וגם לסלוח. כן, הרבה יותר כיף תמונות. וואי, וואי. יש שם מסלול הליכה. אנחנו נוסעים ממש על הקצה. הגענו ל-2260 מטר גובה. בסדר, טיזן תשקע זה 2260. חום כהה מראה על גובה. נקודה אחת שהיא שווה בגובה 4165. פה למשל הייתם ב-2260. כן. תחת לזה יש אבנים כאלה, זה הציפה. כן. זאת הציפה שדיברנו עליה. הנה אותם אבנים, הפסים האלה. כמו בלטות. תראו. זה ככה פלטות, מגיעים אותו. זה גג בנוי, אני מדבר על גגות כאלה שמתחת אתם רואים או עץ ומין, אבל לנאום ברצף, אני כל פעם רואה משהו מדבר עליו. אנחנו כבר מגיעים לאגווים. אגווים? אגווין. אגווים זה המקום. עכשיו תראו, סתכלו, אני רוצה שתראו תמונה יפה. רבי משה. למרות זאת, חירף נפשו ונכנס לכפר לטפל בחולים. מה ברגל? תראי איפה זה. ברגל. עוד רחוק. ברגל. רבי דוד ומשה. ותן לי כוח לדעת להבליג וגם לסלוח, אז זה שלעולם לא אפול, לא אמר, ושיותר לא אשאר לבד. الله يحفظكم الله يحفظكم الله يطول عمركم خليكم ولادكم ويعطيكم صحتكم. מול קהל גדול ולפניך אלוקים, מודה אני לך על מעשיך. נתת לי הכל. נראים בתים בבורסם נראים.
יש מים. לא יודעת אם רואים בסרט, אבל איזה צבעים. מדהים. ממש בשום מקום, אה? פה עשו סרטים. גלדיאטור. בראת לי הכל, בראת לי עולם, כל מה שיש לי בזכותך קיים. נושא עיניי אליך למרות הסרטים פעילה עד היום. אם הוא ייתן לכם בפנים, אין לי בעיה. הגענו לוורזזת. בחלל, ואני אפילו לא וורזזת. שנטייל ונצלם. יואו, זה בתים. גם ורודה. כן. מה זה החומות האלה? מה זה היה? גם, הספרים של פעם. זה נראה לי אזור חדש. מלון גרן פלאס. גרן פלאס. יפה, אה? עוד סלון, טורקיז. זה הקסבה בעיר העתיקה. شوفي لي هذيك اللي قلت لك. يا جيلاتي. קולנוע. ורזזת. אז נגיד עגלות, לא עגלה. של שמעון ועליזה ואח של עירית אבי ורועי. בלד אל וורד, עיירה שמייצרים בה
אבל צריכים לשתות. מספרה. זה ציור קיר בעיר הקטנה, העיירה הקטנה הזאת. הסמרה שלך ברבת. הייתם מחדו? הייתם מחדו בכונף הייתם מחדו. עיירה פלס מקונה. מקונה. לכם תודה רבה שזכיתי להיות פה, זה חלום, ותודה רבה לכולכם על התפילות של אחי שנמצא אחרי ניתוח, ומפה אנחנו כולנו מאחלים לו כמובן רפואה שלמה. כמו שעמי תיאר שמרוקו היא תמונה בלי מסגרת, אז עם המסגרת של האנשים שיושבים פה, אני הגעתי פה משפחת טוויזר, אני גם ישן עם איזה נצר אחד פה. ואומרת בעצם אלוהים העם המלך. קוראים לי עמי וענונו, אני גר בשלומית, שזה קצת מעל החבר'ה פה, לתת את האמון שלכם בי, להוביל אתכם לטיול למרוקו. בטיול, זה בדיוק חצי. תראו כמה עברתם בשבוע, ותראו עוד כמה יש לפניכם.